אחרי שאני עוברת לתור מתחתן. הכניסה הזאת ברגע לא תראה, נראה לי לא תהיה איזה שיר לבנה. שירים להם מספיק, ממש לא תוכל, שירים! להזריק להם את זה, לא, לתפוס להם את זה, כי זה עומד לקרוא להם. את צריכה לראות את זה. בואו אליי. נועה, בואי אליי. מה, כן, אז הנה, נועה. זה רטוס להם בפנים, הפורטים, בוא זה מגרונים נראה לי. טוב, מי משיקות לסיגלי? תגידי לה שאני דיברתי עם ינקי. לא, זה לטלפון, אמא. סיגל, חבל, זה לטלפון, רק התקשרתי לך להגיד לך איפה הייתי באותו יום ולא היית בבית. התקשרתי ביום שישי. לא, להגיד שהייתי לא, אז הייתי בבית יצחק, בקיצור. לא יודעת מה, כן, המפקד הודע לנו לנשים שמאחורי הדברים וקיבלנו מתנות. נאורי, בוא. טוב, יאללה. בוא. נועה. טוב, אמא, למתה עליי. איזה כסף, מה חבל על הכסף? איזה כסף שחבל עליו. איך התלכלכתי אם לא התעלמנתי? אם אין כסף.